אז מה קורה חברים? כאן אני יונתן בעוד סרטון מגניב רצח. היום אנחנו ננסה לראות אם אפשר באמת להיכנס לקוביה. בואו נתחיל. אנחנו נעשה במות פלייגראונד. אני זוכרים שבסרטון הקודם נתתי לכם את הלינק לתום גולדרן, אז רגע, אני מזמין לי חבר. רגע, זה ג'וין. נו, אני אזמין אותו. אם זה לא מצליח עכשיו, אז אני פשוט על פליי. לא משנה. תראו, אני כבר עליתי טירים בבטל פאס, כן, אני טיר 17. חכו לזה, חכו לזה. אם הסרטון הזה מוקלט לא טוב, אל תכעסו עליי. אני מנסה בכל כוחי לעשות משהו שיעניין אתכם. תנו בלייק, תנו בסאב, זה מאוד מאוד עוזר לי. ובואו נתחיל. לב קוביה עשתה עוד שדה כזה בדרך לאחוזה. לא עשתה סימן, אבל היא זוהר ויש לה עוד שדה. בואו נקפוץ. רגע, נו, אני כבר די קרובה ללוט לייק ואני מתרגש. מוי, אם יש את העוד שדה? נראה לי ש... נו, נו. בואו ננסה קצת קצת לכאן. ואני אף, אני אף. לא, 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 לא. למה? למה? למה אני לא יכולתי לתפוס אותה? אני באמת. בואו ננסה שוב. ראיתי כמה יוטיוברים שכן הצליחו, אבל אני לא בטוח שנראה לי שהם עשו. רק שהם עשו שקר, כי אני אף פעם לא הצלחתי. הנה הרומי. בום, בום. לא, לא מצליח. ושם לא... אוי, אני אף באוויר. אופ, לא. אולי פה. נו. אין לי מטריאל. יופי, בואו נמצא. אופה. בום. לא. וואו. היי. שלם או מה? אני תכף חוזר אליכם. מה יקרה? מעניין אותי מה יקרה אם אולי נשים לאנצ'פד על הקובייה. נו באמת. נו באמת. נו, לא, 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 לא.
טוב, אז לא נראה לי שאפשר להיכנס לקוביה, אז אבל ננסה שוב. וואו, וואו, וואו. הנה. בום. אופ, בואו נקפוץ על העץ. על זה? יופי. שיט, חכו שנייה, אני תכף חוזר אליכם. הרגו אותך. חברים, חזרתי. לא הייתי מרוכז כל כך. נראה, אנחנו בסוף. אוי. איזה נקודה להיכנס לקוביה. זה לא נכון. זה לא אמיתי. בוא. זה לא אמיתי. למה זה תמיד קורה? קוביה שוב זו... תארו לכם שהיא התחילה שם, בצד השני של המפה. להיכנס לתוך קוב קוב קוביה זה לא נראה לי אפשרי. בוא. לא, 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 לא. נו, אני מת. טוב, לא נראה לי שאנחנו... רגע. בואו נעשה עוד פעם אחת ואני אגיד לכם את ה... ואני אגיד לכם אם זה אפשרי או לא. בואו ננסה. מה? לא. בואו נהיה פה, נראה לי. בואו. אני אף. זה לא... אני אוי, לא! טוב, אנחנו בואו ננסה פעם אחרונה ודי. נראה לי שיש לי מסקנה. לי נראה שהקוביה פשוט לא יכולה. שאי אפשר להיכנס לבפנים שלה. בואו ננסה לעוף לנווה. למה אי אפשר? אני אף פעם תמיד שואלת את עצמי. למה שקופצים קוביה אי אפשר לפתוח מצנח? נעשה שוב, בום. לא, זה בלתי אפשרי. לא, לא, אני לא מושא לך קוביה, את לא תעיפי אותי. בום. לא, לא נראה לי שאפשר. רואים את האותיות הרומיות האלה?
אוף, לא, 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 מחוץ, לא מחוץ, אני מת. ניסיון אחרון ודי, לא נראה לי שזה אפשר בכלל. בום, אנחנו ב... יש לי הרגשה שהקוביה זזה, אבל לא נראה לי הרגשה אמיתית. אני יורד לאסוף מטריאל. בום. בואו נעלה חזר. אני רק רוצה לא לקפוץ על הקוביה, אז אני... נו, לא, לא! לא, אני מת, אני מת! נו, על הקו. יפה. יפה. יפה, פיגינס, תודה רבה. נו! לא, אפי גיימס, די, די, יופי, יופי. אבל מספיק לי, אפי גיימס. מחייכם. נו, שכחתי. לא! למה זה קורה כל הזמן? בום, יופי. תמיד מרגיש את הקוביה הזאת, היא עושה לי עצבים הקוביה הזאת לפעמים. בואו ננסה רק על האנס. יופי. לא! אפי גיימס רשעים! או, יש לי רעיון, מה יקרה? למה? בואו ננחות על העץ, על העץ. יופי! בואו נשים פה לונץ'. אה, נכון. שכחתי, זה היום בשלקות קודם היה לנו. לא, יופי, טוב. אז הגענו למסקנה, חברים. אי אפשר להיכנס לקובייה. תבינו, תראו. רגע. בום, אני מת. יופי, זה מה שהיה אמור להיות. טוב, חברים, מקווה שנהנתם. תנו בסאב, תנו בלייק. אני אתן לכם משחק 50-51, ואז נסיים. 50-50, סוליד גולד. יאללה, קטן לכם. טוב, לא חשוב, אין לי... נו, אין מקום. פורטנייט. אתם חושב? יש מקום. פיל. שם מקום. יופי, מות. בוא נרמה. למה זה? למה תמיד זה? רב איט אופ. בוא נראה אם יש משהו חדש. מה זה? בואו נעבור על כל הכאלה. עשיתי איזה משהו קצת מוזר באחד. הנה אחד. לא?
לא. איפה אתה? ראיתי אחד. נשבע לכם חברים, ראיתי אחד עם האינפורסר. מה זה? נשבע לכם. טוב רגע, אני מסמין חבר. כן, נו, רפה לא פנו. תראו, אני כבר עברתי את הדריפט, יש לי כבר את הדריפט הזה, אדיט סטייל, התבלתי אותו. בסדר, לא נראה לי שזה מסתדר לנו כל כך, אז יאללה ביי.